1954 שנה. לחורבן בית המקדש. עכשיו אנחנו זוכים להיות סמוכים לבית המקדש מפה, סמוך ונראה אל הקודש. דרכי ציון אבלות מבלי בהם מועד. אתם יודעים, אנחנו צמים כל שנה, כולם, 9 באב, אבל אנחנו צריכים יותר להבין מה זה בית המקדש, מה נחרב, מה זה בית המקדש, מה נחרב, מה למעשה נחרב בבית המקדש. הרי אנחנו לא באמת צמים על עצים ואבנים, זה לא היה בית המקדש, כמו שכולם מנסים לגעת וללכת ואומרים, הנה, זה בית המקדש, הנה הכותל, זה השרידים רק, זהו. בית המקדש זה הקשר בין הנבראים לבין הבורא. המקום שהאדם היה הולך לישון בירושלים, היה לן לילה אחד, והיו נמחלים עוונותיו. היה קורבן בבית המקדש, כל הקורבנות היו עושים לקדוש ברוך הוא נחת רוח, והיו נמחלים עוונותיהם של ישראל. לא היה עוון לאף אדם, כי בית המקדש היה מכפר על הכל. ואז נכנסה שנאת חינם בעם ישראל, וקמצא ובר קמצא חרוב ירושלים, והמעשה הזה גרם לקדוש ברוך הוא להחריב אותו עד היום. כשאנחנו מסתכלים ואומרים מה זה בית המקדש, אפשר לקרוא לבית המקדש בית אהבת חינם, בית אהבה, בית שהיה גילוי של רחמים גדולים, כי אהבה זה רחימו, בזוהר כתוב, יש דחילו זה יראה ורחימו זה אהבה. בית המקדש זה הבית של הרחמים, כי ביתי בית תפילה יקרא לכל העמים. כל הנבראים יכולים לבוא לראות את המלכות הזאת של השם, את הרחמים שלו, איך הוא עונה לכל הנבראים מהשמיים, והתפילה עולה למעלה למעלה. אתם יודעים, עכשיו בגלות אנחנו מסתכלים ורואים איך הרבה אנשים לא זוכים לחלק בתורה, מסתכלים על התורה מאוד מרחוק, ומי שלא נראה לנו כמו שצריך להיות בתורה, אז כבר אומרים, הנה הוא רחוק, הוא פושע, ומרחיקים את כולם. וזה רק הקצת שבקצת מחורבן בית המקדש. שלא ברכו בתורה תחילה, ועוונה ושנאת חינם, ועוון לשון הרע שהיה ביניהם, ובעלי דליטוריה יש ביניהם, וככה גם מה שרצינו לצאת ממצרים, ואז הקדוש ברוך הוא אומר, איך הגל אותם ויש ביניהם בעלי דליטוריה שמדברים לשון הרע? מסביר השלה הקדוש, שבן אדם מדבר לשון הרע על עם ישראל, הוא כאילו אומר לקדוש ברוך הוא, כך וכך הם בניך. ולכן מסביר רבי פנחס מקוריץ, שבאותו רגע שבן אדם, תדעו לכם, אדם שהוא בא לשון הרע, הוא נקרא ככלב טמא. הוא נהיה מרכבה לקליפה. וכל הקליפות שורין עליו, בשעה שהוא מדבר רע על עם ישראל. כל דיבור גנאי, כל דיבור רע על עם ישראל, מתלבש בו הכלב הזה, כלב הקליפה הזאת, ולכן נאמר, ולכל בני ישראל לא יחרץ כלב לשונו. ובכל שנה בתשעה באב, מתעוררת הקליפת כלב הזאת, שהיא באה להזכיר שנחרב לנו בית המקדש בגלל העוון שנאת חינם ועוון לשון הרע, ושאנחנו הפוך
מתחזקים בינינו באהבת חינם ולא מדברים לשון הרע, אנחנו בונים את בית המקדש. לכן צריך לדעת שבית המקדש זה כל אחד ואחד מכם. כל אחד ואחד מכם זה בית המקדש. הוא בית מקדש קטן, אבל בית המקדש זה אנחנו. הקדוש ברוך הוא החריב את הבית שלו בשביל להשאיר אותנו. ושיצא שכינה מבית המקדש והייתה אומרת הווה שלום ביתי, הווה שלום היכלי, וככה נפרדה ונשקע קוד כותלי בית המקדש, קודש הקודשים, ועלתה למעלה למעלה. ורק כשיבוא משיח ושתבוא הגאולה, אנחנו נראה את כל זה שב למקומו. אבל הקדוש ברוך הוא בחר להחריב את הבית שלו, שלמעשה הבית הזה היה הקשר בינינו, שהיינו יכולים לראות את הקשר הזה במשך כל הדורות. שעם ישראל יצא ממצרים, רצינו לדעת אם נכד לעשות מלחמה או לא. דוד המלך היה שואל באורים ותומים, אז זה כבר אין אורים ותומים, ואין כהנים, ואין בית מקדש, ואין קורבנות. אז הריחוק כל כך גדול, והקשר שחיבר אותנו לראות את ההשגחה ואת הגילוי אלוקות זה היה בית המקדש. ביום שזה נחרב, אנחנו צריכים להבין שנחרב המקום שבו ייחד אותנו, היה מאחד את כולנו, את עם ישראל, את כל העמים, את כל הנבראים. אפילו לאומות העולם הוא היה מועיל בית המקדש. אילו היו יודעים מעלת בית המקדש, היו הולכים בעצמם והולכים לבנות אותו. את בית השם. כמה גדול בית השם. ואז שאנחנו אומרים וצמים בתשעה באב, אנחנו צריכים להבין שהצום והעינויים זה בשביל איך לא עצרנו בזמן ולא שמענו לירמיהו הנביא. יושע המלך, לפני שהוא נפטר, הוא מלמל ואמר, צדיק השם כפי ומריתי. ואז קרא לה ירמיהו, רוח אפנו משיח אדוני. ככה הוא אמר על יושעהו, שעשו את גופו כחברה. 300 חיצים ירו בו, זה לשון גוזמה. אבל עשו אותו כמו מסננת. והוא היה משיח השם. אבל מה היה החטא שלו? לא היה לו שום עוון. הוא היה זך, קדוש וטהור ונקי. אבל אם הוא היה מטה אוזן לירמיהו, והיה מתייעץ עם ירמיהו, הוא היה מבין את הדברים אחרת. הוא היה רואה שירמיה צודק. הוא היה מונע הרבה מצרות ופורענות לבוא ומהמלחמה סתם להתמשך. אבל אם הוא היה נותן את הדעת, לשמוע על ירמיהו. אז כל העוון שלו והחטא שלו זה היה רק לא להטות אוזן ירמיהו. ובמשך השנים הקדוש ברוך הוא שלח כל פעם נביאים, נתנו לנו מסר, נתנו לנו נבואות, הזהירו אותנו, הצילו אותנו. והדבר החשוב ביותר שלימדו אותנו, מה שהתורה הקדושה אומרת, ואהבת לרעך כמוך. קל מאן דסני הלך לך ואך לא תעביד. זה חורבן בית המקדש. בית המקדש הזה שנחרב על העוון הזה של השנאת חינם ועל לשון הרע, כל אחד צריך לזכור תמיד. שאתה מדבר לשון הרע על השכן שלך, על החבר שלך, על הרחוק שברחוקים, אפילו על קל שבקלים. שאתה מדבר אליו, אתה רואה, תדמיין את בית המקדש נחרב, ותדמיין איך אתה מוסיף אש ומבעיר אותו יותר. ואז הקדוש ברוך הוא אומר, ככה אתה מדבר על הבן שלי, ככה אתה מדבר על העם שלי. אתה לא מהעם שלי, אתה לא הבן שלי. אם אתה מדבר רע על עמי, מה קרה לנביאים שדיברו לשון הרע? מה קרה לישעיה שאמר בתוך עם טמא שפתיים אנוכי יושב? זה אמר ישעיה. אז אנחנו צריכים להבין שיש קו. בית המקדש הנחרב זה בא להגיד לנו קו אדום. אנחנו כבר חצינו את כל הקווים. מתירים לעצמנו לדבר כך וכך וכך על כל העולם. מה היתר לזה? אין לזה שום היתר. אנחנו לא צמים על מה שהיה פעם, על היסטוריה. אנחנו צמים על עכשיו, כי זה עכשיו לא נבנה. אז זה כאילו נחרב בימיו. ומה הקדוש ברוך הוא לא רוצה לבוא לשכון איתנו? למה? בגלל שאנחנו
לא תלמידי חכמים בדור הזה? בגלל זה הוא לא בונה את בית המקדש, כי אנחנו לא מספיק חכמים ונבונים? ודאי שלא. בגלל שאנחנו לא מספיק קדושים וטהורים? גם לא. בגלל שאנחנו אולי לא בעלי רוח הקודש? גם לא. אלא מה הסיבה שהוא לא בונה את בית המקדש? בגלל השנאת חינם שיש בינינו. בגלל הלשון הרע שיש בינינו. בגלל האדם שמתכבד בקלונו של חברו. הוא רוצה לבזות את השני, ועל ידי שהוא מבזה אותו הוא יתכבד ויעלה הוא. וכמה זה נהיה מריבות בין אנשים, בבעלי פרנסה, במריבות שרוצים רק לבזות לשני. תדעו דבר פשוט, זה מובטח, לעולם לא יהיה. אדם שינסה לנצח בכוח הלשון, בכוח הפה שלו, וחושב שיקדמו אותו בפרנסתו, חושב שהוא יתקדם בעבודתו, אם הוא ידבר הולך רכיל, חושב שהוא יקדם בתלמוד תורה ילד אחר והוא יפגע בילד השני, הוא חושב שהוא יבזה את האברך בכולל בשביל שייתן לו יותר קרבה לראש כולל. כל הדברים האלו שאדם ישתמש בעוון הלשון הרע, יעבור זמן, שנה, שנתיים, 3, אבל הקדוש ברוך הוא ייפרע ממנו בסוף. כי על עוון לשון הרע, הקדוש ברוך הוא לא מוותר. הוא לא מוחל על זה. ולמה הוא לא מוחל על זה? למה הקדוש ברוך הוא לא מוותר על זה? ולמה הקדוש ברוך הוא כל כך מקפיד? כשאדם מדבר לשון הרע, כביכול הוא חס ושלום מדבר על השם יתברך. אתה מדבר על עם ישראל, אתה מדבר על עם השם. אתה מדבר על הקדוש ברוך הוא, אתה מדבר על התורה הקדושה. ותדעו לכם שזה שורש כל הצרות. כל הצרות וכל הפורעניות, כל הדברים הכי רעים, בכל הדורות, זה הכל מכוח הלשון הרע. ואם יהיה לנו קדושת הדיבור וקדושת הפה, לא לדבר רע חס ושלום על אף בר ישראל לעולם, ולדעת שבינינו הכל הבעלי דליטוריה האלו, הם אינם שייכים לעם השם, הם לא משלנו. כל מי שיש בו את העוון הזה ומחזיק בעוון לשון הרע, אינו מעם ישראל. ולא למצוא היתרים, כי אין שום היתר ללשון הרע. שום היתר. רק אדם שבקיא בספר חפץ חיים בעל פה על בוריו, מילה במילה הוא יודע את החפץ חיים בעל פה, ויש לו צורך גדול, ואחרי שרואים אותו אדם שמחזיק במחלוקת, שעובר על איסור ולא יהיה ככוח וכעדתו, והאדם הזה שגורם למחלוקות ופעות ומזהירים אותו, ורואים שהוא חוטא ומחטיא ואומין באפיקורס וכל זה, וכולי היי ואולי, וגם זה צריך להתייעץ ולהיוועץ ולעשות שאלת חכם וכמה חכמים בשביל לבדוק איך להפריש אותו אדם מאיסור. וכמובן גם לא בדרך ביזיון והשחתה וצער. כל הדברים האלו מצערים את הקדוש ברוך הוא, מצערים את השם יתברך שמבזים את העם שלו. לכן בית המקדש הזה שאנחנו מתפללים עליו ומבקים ומתפללים ומבקשים מהשם שיבנה אותו, אנחנו יכולים פשוט לעשות את זה הרבה יותר קל, שאנחנו נבנה אותו. אם אנחנו נשתנה ואנחנו נחשוב שונה, ואנחנו נגרום לעוד אחד ועוד אחד להפסיק מהרע, להפסיק מהלשון הרע, להפסיק מהשנאת חינם ולאהוב את השני, להיות כמו אהרון שהולך ומשכין שלום, להשכין שלום, ללכת לו, אתה יודע, הוא אמר עליך שאתה ככה וככה, איך הוא אוהב אותך ואיך הוא דואג לך, ללכת לשני, אתה יודע, הוא דיבר עליך ככה לטובה, להשכין ביניהם שלום, למנוע משכנים לריב, למנוע מהאנשים בעבודה שיש לאדם לריב, מהאברכים בכולל שלא יריבו, למנוע ממחלוקות, למנוע מהשנאה להתפשט, לעצור את השנאה הזאת, לעצור, לכבות את האש. כי בכל פעם שאנחנו מעודדים את זה ונמצאים, או בפרט חס ושלום, אדם ששמח ברע, אין שורשו מזרע ישראל. סימני ישראל ביישנים ורחמנים וגומלי חסדים. תדעו לכם שזה הדבר הכי חשוב. אין יותר גדול מזה, וזה במילים הכי פשוטות להסביר לכם מה זה חורבן בית המקדש. להסביר בית המקדש מהו, אי אפשר להסביר. לבוא ולהגיד מה נחרב, זה גם אי אפשר להגיד. אבל לפחות אפשר לראות בעיניים מה נחרב. אנחנו רואים היום בעיניים את השנאה, את התחרות,
שאין אמת, שאם היום רואים מישהו שהוא בסדר, היה בחור ישיבה, שהוא התרחק מהדרך, רואים אותו שהוא כבר לא מצליח ללמוד, והוא לא מצליח לעבוד את השם, אז כבר מתירים לבזות אותו, ומתירים את דמו, ומבזים אותו, ושופכים את דמו. אז למה לא לקרב אותו? למה לא להאיר את התורה בדרגה שלו? אי אפשר לצפות מכולם שיהיו היום באותו דרגה, מצד השכל והלימוד והכל, ושיהיה להם את אותו תברה לשם. אבל אם אין לו, אז צריך להביא את התברה הזאת אליו, לקרב אותו. מה כתוב? אוהב את הבריות על הארון ומקרבן לתורה. תיקח את האדם שרחוק, תקרב אותו לתורה, תאיר לו את המתיקות של התורה, תקרב לו את האור שלה, את המתיקות שלה. אבל חס ושלום לא לבזות אף אדם שיתרחק מהשם. גם האדם הרחוק שברחוקים והקל שבקלים שיתרחק, צריך להאיר בו את אור התורה, ולהאיר בו את אור השם, שגם הוא יזכה להתקרב להשם יתברך. ותדעו לכם שאלו הדברים אשר יעשה אותם האדם וחי בהם. זה הדברים שמי שיש לו את זה לאור עיניו, זה הדברים שהוא הולך, הוא לא יודע כמה הדברים האלו הם אור יקר זך ומאיר, שמאיר את האדם ומשפיע לו כל השפעים העליונים נשפעים מזה, וזה יותר מקדושת העיניים, ויותר מקדושת הברית, ויותר מקדושת המחשבה. ותראו אדם כזה שהוא רק חושב כל הזמן על העיניים, הוא הולך והוא לא נזהר בפה שלו, הוא עובר על איסורי דורייתא קשים ומדבר רעות על עם ישראל. בסוף בוודאי שהאדם הזה לא יהיה אדם קדוש. אדם קדוש קודם כל לקדושת הפה. תשמור את הפה שלך מלדבר חס ושלום על בר ישראל, לא לדבר על עם השם. תראו איזה פחד מלדבר על עם השם. מי מעיז לדבר על עם השם? הנה היום הזה הגיע, יום בו שאנחנו מתייחדים ואומרים מה הראה לנו. חטא מכירת יוסף, הרוגי המלכות, הולכים ומתים על קידוש השם, כל אחד במיתה משונה. מה? בגלל חטא מכירת יוסף. ואיך התחיל חטא מכירת יוסף? מהקנאה, מלשון הרע, דיבתם אל אביהם. הנה הדיבה, מתחיל הלשון הרע. הנה החורבן, ככה הוא מתחיל, והוא נמשך, והקדוש ברוך הוא מכה על זה אפילו הרבה דורות, אבל הוא לא מוותר על זה. ולכן צריך לעשות על זה תשובה גדולה מאוד, ולפרוש מהאיסור, וכמובן להיזהר. אם אתם יודעים מבעלי לשון הרע, אנשים שהם בעלי לשון הרע, שהם הולכי רכיל, אנשים שמדברים לשון הרע, בהם מותר לדבר, בהם מותר להוכיח. אותה מצווה לפרסם שהם בעלי רכיל, בעלי עבירה, בשביל שימנעו מהם, בשביל שלא ישמעו אותם, כי הם מרבים שנאה ומחלוקות בעם ישראל. אבל אדם שהוא ברוך השם נזהר לא לדבר על שום בר ישראל, לא לדבר רע. רק תיזהרו מהולכי רכיל, לא משנה מה. צריך תמיד להפריש אדם מאיסור. אלו הדברים אשר יעשה אותם האדם וחי בהם. זה בניית בית המקדש. זה בית המקדש. להרגיש שאתה אוהב את השני כמו שאתה אוהב את הבן שלך, כמו שאתה אוהב את אח שלך, כמו שאתה אוהב את אבא שלך. זה אחד, זה בית המקדש, זה הקדושה והטהרה. מה זה הקדושה והטהרה? רק להרגיש בתוך המקווה שאני טהור לעצמי? הקדושה והטהרה זה להרגיש כולנו אחד את השני. תראו, רבי שמעון אומר בית כנישתא חדא, אם אנחנו נהיה ככה מאוחדים ונחשוב, זהו, הגלות תיגמר. נגמר, לא נמשיך את זה יותר. זה תלוי בכל אחד מאיתנו. זה אחד יפיץ עוד אהבה ועוד אהבת חינם, ועוד אחד ילך ויפיץ עוד אהבת חינם, ונשתמש בכוח של התורה הטהורה. התורה הקדושה היא טהורה, היא מתוקה, היא יפה ומהירה. צריך להאיר את המתיקות שלה. התורה זה לא פחד, זה לא צער. התורה זה מתיקות, זה אור, זה טוב, זה שמחה, זה תקווה. צריך לתת לעולם לטעום ממנה. ובשביל זה המתיקות של התורה זה הטוב על עם ישראל. זה הזהירות להבין מה זה
בתשעה באב שנחרב בית המקדש. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יעזור לנו, שנזכה שיבנה הבית, שיבנה בית המקדש, שיהיה להשם יתברך נחת רוח, שייתן בינינו אהבת חינם, שלא יהיה לשון הרע, שלא יהיה שום מחלוקות בעם ישראל, שיהיה לפניו יתברך נחת רוח, אמן. אישה שלא צמה, איך נוצר בלילה? מה? אישה שלא צמה. צריכה לעשות בלילה? איך? אישה שלא צמה. כן, בטח. איך עם האישות היין? הכל, עושים הבדלה, כן. אנחנו עושים הבדלה כדת הגאונים. ככה פסק השולחן ערוך, במוצאי תשעה באב. עושים. הרמב"ן אומר אין צורך לעשות הבדלה. במקרה כזה שחל כבר רצה. שחל במוצאי שבת? המנהיג אומר לעשות הבדלה, לתת לקטן לשתות. רבי אברהם בר נתן. אנחנו עושים מוצאי שבת, כולם עושים מוצאי הצום. אבל מי שאינו צם צריך לעשות הבדלה ויכול לשתות רגיל, אין לו צורך לצום. רבי שלום, אתה רוצה לקרוא? בכבוד.